קוראים לי שושי קרמר, אני גרה באופרה, וברקע שלי ניהלתי יחידת פוריות שערי צדק משהו כמו 20 שנה. היום אני בתפקיד קצת יותר בכיר, אבל אני מחוברת לרבנית אמימה בקטע ששמעתי שיש אישה מדהימה שנותנת הרצאות בשערי חסד, ואז כמובן הלכתי להתנסות ולהקשיב ולשמוע את האפקט המיוחד הזה שמדברים עליו בריש גלי ברוב חוצות. ומאז אותו יום אני פשוט מכורה. אני מסניפה את השיעורים שלה במלוא המרץ, וכמובן מתחילה לעיין בזה תוך כדי עבודה, למרות שזה לא כל כך בריא לעשות את זה. ממתינה עד הבית, בבית לפני כל דבר אחר, אני קודם כל מתחילה לדפדף ועוברת ישר לסגולות. ואחר כך אני מתחילה לעיין. ולמעשה הדפים של הרבנית אמימה הם מסתובבים לי בכל פינה בבית. אני מוכרחה להגיד שאני כל כך משתדלת לבצע את מה שהיא אומרת. חוץ מזה גם בזוגיות, אני חושבת שזה ככה אנחנו מדסקסים ביני לבין בעלי. מה כדאי, מה לקרוא, מה ליישם. אבל אהבתי את הקטע של השי לחג, שהוא הקשיב, וברוך השם, אספנו שהצלחנו לקנות את התכשיט היקר ביותר שאפשר עלי אדמות, ובזכות הרבנית אמימה אפשר לומר, כי אנחנו, היא מאוד תמכה לאורך המאמרים שלה שחשוב, ולקנות, ודווקא זהב, ודווקא יקר, אז אני חושבת שמימשנו את הרגע החשוב הזה. הרבה פעמים יש, דווקא היא מאוד מתייחסת לגברים שם, למרות שהיא הרבה מדברת על נשים, אבל היא אומרת, זה חלק של גברים, אז אני אומרת, לא, זה בשבילך. ואז הוא אומר לי, את צודקת, זה ממש בשבילי, אבל בוא נקרא ביחד. ואז אנחנו מתחילים ביחד מההתחלה שוב עד הסוף, שזה מדהים, אני באמת, אני לא מאמינה על הבעל שלי שהוא גם מתחבר לזה, כי הוא לא בקטע. בכלל, מסוג אמריקאי שלא מחובר למאמרי חז"ל ולא בטוח לא לסגולות, בטוח ללא רבנים, אבל ברוך השם, אנחנו קוראים ביחד. והקטע דווקא שרציתי להפסיק את המנוי, הוא אסר עליי, אמר לי, לרבנית, כל מנוי תורידי, מפעל הפיס, כל מיני, אבל מרבנית ימימה, אסור. זה ממלא אותך כל השבוע. כל אירוע שקורה, למעשה אני רואה שיותר מתעדכנת ממני, למרות שאני כל יום רואה מבט לחדשות, רואה את השעה 9 או 8, לא משנה בחדשות שאני צריך להתעדכן. אני גם בוויינט הרבה, אבל כשאני קוראת את המאמרים שלה, אני אומרת, היא מעודכנת יותר ממני, ואני אומר, מאיפה יש לה את כל הזמן הזה? כמה אפשר ללמוד מהאישה הזאת? שהיא הכל יכולה, כאילו היא רצה בין השיעורים, בין האנשים, בין המשפחות, היא מתעסקת בכל כך הדברים חיוביים. זה נותן לי כוח, זה נותן לי ידע, זה נותן לי תובנות לחיים, זה נותן לי להתעסק במשהו שאני לא התעסקתי עם זה. אני חושבת שזה גם מקרב אותי מאוד לדעת, כאילו מקרב אותי לאמונה, לדעת, לחשיבה. זה פותח איזשהו צוהר שעד היום, לדעתי, הוא איזשהו מקום די חבוי באיזושהי פינה. והיום אנחנו יותר פקוחות ועם תובנות יותר עמוקות במה שהיא מספרת ומודיעה לנו וכותבת לנו ואומרת לנו. אנחנו יותר, אני ישר אחר קוראת את הפרשת שבוע ואני מתחילה לחבר דברים. ואני חושבת שהיא מקדמת אותי, בוא נגיד, היא מקדמת אותי כל פעם צעד יותר קדימה. זה נותן לי לחשוב פעמיים הרבה דברים. זה נותן לי לחשוב פעמיים על פעולות שאני עושה, כאילו לעצור, לחשוב, לבצע, ולהבין שהייתי בסדר. ולא שהתשובה יצאה לי מתחת לשרוול, לא נכונה או באופן לא טוב. כאן אני די עוצרת את התשובה שתהיה יותר במקום ויותר נעימה. אם את באמת שוקדת מילה במילה, ואני באמת קוראת את הכל, לפעמים מספר פעמים כדי להבין את הדקויות בין השורות, או להבין לא רק את הסגולות, הסגולות זה חשוב איכשהו, אבל במאמרים שלה, מה שטוב, היא נורא מחברת אותך לכל מיני אנשים ורבנים, ומה הם חושבים על זה, ומה הם חושבים על זה, ואת מחברת, ואת מנסה למקם את זה, ולעשות מזה, ואת מבינה בתובנות העמוקות שלך,
איך לדבר, איך למצוא את הדברים, איך לשכנע, איך להבין ולהתקדם קדימה. במסגרת עבודתי כאחות ראשית ביחידת פוריות, אני נתקלתי בהרבה נשים שחיפשו את המילה הנכונה בטיפולים הכואבים ולא נעימים והמסובכים שהם היו שם. ואני, מתוך המגמה שלי וההבנה שלי, שקראתי את המאמרי של ימימה, דוקטור אני אומרת של ימימה, אז אני כל הזמן הדגשתי את הנושא של אמונה. תאמיני שיהיה, תתפללי שתתקדמי, כי בסך הכל אנחנו כולנו מחפשים את להתעלות במשהו כדי להשיג את המטרה. וכאן, אל תתייאשי, תמשיכי. זה דבר שלמדתי מתוך המאמרים של ימימה, אני אומרת דוקטור כי זה כל הזמן יוצא לי, מתוך המאמרים של ימימה, כיוון שכאן כל המאמרים שלה באמת אומרים, תאמיני, תמשיך להתפלל, לא להתייאש, נכון, כל שנה אנחנו רואים אותו דבר, וזה חוזרת על זה בהמון פסקה אחרי פסקה שמדברת על זה, אבל תמשיכי להאמין, ואני באמת, באמת, באמת ובתמים, ראיתי תוצאות נהדרות. אם לא אצלי, אז בהמשך, אז התפילה שלהם התקבלה. באמת, באמת בגאווה גדולה, שאני לא יכולה לדמיין את עצמי בלי הדפים האלה. לא יכולה. מחכה לי יום חמישי לשעה 2, שאת שולחת אותם למרות כל המגבלות שעשו לך בעבודה שלי, שחסמו אותך, אני לא יודעת איך את מצליחה להתעלות על הכל ולהעביר לי בכל זאת, ואני מושרת בזה.